הפיגוע בשומרון, הותר לפרסום כי חייל צה"ל נהרג בפיגוע הבוקר בסמוך לשווה שומרון. בתחקיר ראשוני עולה כי המחבל הגיע ברכב וירה מטווח קצר לעבר עמדה הצבאית בה שהו לוחמי סיירת גבעתי. ההסכם הימי עם לבנון, שרת הפנים איילת שקד הודיעה כי תצביע נגד ההסכם בישיבת הממשלה המיוחדת שתתקיים מחר, אם יוחלט להניח אותו לעיון הכנסת בלבד ולא להביא לאישורו במליאה. חשד לרצח בלוד, גבר נורה למוות ברחוב שבט יהודה, מותו נקבע במקום. המשטרה מבצעת סריקה לאיתור חשודים. מתקפת טילים באוקראינה בעקבות מטח הלבוב, מרבית העיר נותרה ללא חשמל, כך הודיע ראש העיר. שלום לכם, ערב טוב, אנחנו איתה הכתבים מירושלים ליום שלישי, מיד כל הפרטים על הפיגוע בו נהרג חייל צה"ל. נדבר גם עם חבר הכנסת איתמר בן גביר, נרחיב על הסכם הימי עם לבנון והתגובות במערכת הפוליטית וגם על המלחמה בין רוסיה לאוקראינה. מתחילים עם הידיעה הקשה הערב על נפילתו של לוחם צה"ל הבוקר סמוך לשווה שומרון. מצטרף אלינו נועם אמיר, כתב צבאי במקור ראשון, שלום. שלום, ערב טוב. אז אפשר כן, כבר לומר שהותר לפרסום השם של אותו לוחם, סמר עידו ברוך, זיכרונו לברכה, הוא הלוחם שנפל. נכון. לוחם בסיירת גבעתי מוצאת מותו בפיגוע הקטלני הזה. קצת אחרי 12 בצהריים, מחבל, אולי חוליה, אנחנו עדיין לא יודעים אם ברכב הזה היה אחד או שניים, מגיעים לצומת שווה שומרון, סמוך לתהלוכה אזרחית שמתקיימת שם באישור מלא של צה"ל, והוא כחלק מכוח מאבטח של האירוע האזרחי הזה, הוא בכלל בעמדה שמוגדרת אזור מאוד מאוד רגיש, מבוטנת, מסודרת, מוצב שם עם הכוח לפתע רכב שחוצה את הצומת, מאיץ, מבצע ירי מתוך הרכב כשהוא חולף על פני הכוח ונמלק מהמקום. 9 כדורים נורים מתוך אותו נשק, אחד מהם קטלני, פוגע בו בצורה קשה מאוד, תחילה סברו שהוא פצוע באורך קל, אבל מהר מאוד עם ההגעה של הכוחות המטפלים, הבינו שמדובר בפגיעה קשה מאוד, ובסופו של דבר, בפרק זמן צריך לומר יחסית קצר, הוא מוצא את מותו, הוא נפטר מן הפצעים, ובכך בעצם עולה בפחות משבוע מניין ההרוגים בפיגועי ירי לשניים, כולל הפיגוע כמובן בערב החג, שצריך לזכור עדיין בבית החולים, מאושפז מאבטח אזרחי, כן. שעדיין נאבק על חייו. תופסים את אותו המחבל שאנחנו רואים בתמונות הללו חולף עם הרכב ויורה לעבר עידו ברוך? זהו, שלא. מחבל הזה מצליח להימלט מהזירה, בהנחה שהרכב שאיתו הוא משתמש הוא הרכב שלו, הסביר מאוד להניח שמערכת הביטחון כבר יודעת במי מדובר. אם הוא לא גנב את הרכב או שזה לא איזשהו רכב מאותר, יש הרבה מאוד רכבים כאלה בשטחי יהודה ושומרון, אז כן. בסבירות גבוהה מאוד שמערכת הביטחון כבר יודעת במי מדובר. וצריך לומר, זה מרדף נוסף שאיתו כוחות הביטחון צריכים להתמודד בימים הללו, כולל מרדף אחר המחבלים ממחנה הפליטים שועפאט שהרגו את הלוחמת נועה ארז. נכון מאוד. בהקשר הזה צריך לומר, יש עוד כמה מחבלים שביצעו פיגועי ירי ויש מצוד אחריהם. המספר הוא, אני חייב להודות, כבר מזמן איבדתי את ההתמצאות ואת הספירה. כמובן ששני המחבלים האחרונים שהזכרת הם המחנה המשותפים, זה שירות הביטחון שועפאט, זה יותר אירוע שמקושר למשטרה ומג"ב, ובהיבט של המחבל היום, זה כבר כוחות צבא, וצה"ל מתגבר כוחות, גם שני גדודים נוספים, גם פלוגות נוספות, 6 פלוגות נוספות, וגם עוד כוח מיוחד של מגלן שמגיע בעיקר כדי לבצע את כל פעולות הסיכול. לא מדובר בתוספת, מדובר כן. בעצם בכוחות מרעננים, כי אנחנו נמצאים כבר בתוך גל ארוך, ויש כוחות שצריך גם להוציא אותם ולרענן אותם, כן, והאתגר נאמר, הביטחוני לא מסיק לתפוס את צה"ל. כן, נאמר כאמור, לוחמת מג"ב נועה לזר, זיכרונה לברכה, לא נועה ארז, נועה לזר. במערכת הביטחון בצה"ל,
איך מתכוננים לדבר הזה, איך נערכים, אתה יודע, אנחנו גם נמצאים 3 שבועות לפני הבחירות, דיברו איתנו על תקופת החגים, שהיא תעבור, ככל הנראה הדברים יירגעו, כאמור, זה הערכות, גם אתה כאן אמרת לנו את זה, שזה מה שלפחות אומרים לכם במערכת הביטחון, אבל אנחנו 3 שבועות לפני הבחירות, וזה נראה האירוע הזה כאירוע של מחבלים יחידנים, רובם משתייכים לגובה העריות, אותה קבוצת טרוריסטים חדשה שצצה לנו כאן באזור. מה הצהל ובכלל המדינה, הממשלה, מנסה לעשות חוץ מלקבל פשוט את המצב איכשהו? תראה, יש המון פעולות בשטח, המון עבודה. לילה-לילה, מעצרים, פעולות סיכול, ביום כיפור, אירוע שאפילו נחשב חריג בצורה בלתי רגילה, מחבל ששייך לארגון הזה שקראת לו, גובה העריות, שנולד בעצם מהרחוב, מחבורת פורעים שפשוט אספו נשקים והפכו את עצמם, הכריזו על עצמם כחברים בארגון טרור חדש. המון המון פעולות סיכול, המון מודיעין, לנסות כמה שיותר למנוע את הפיגועים שאנחנו רואים בימים האחרונים. יש איזושהי ירידה במספר הפיגועים. אם לפני סוכות אנחנו ספרנו מספרים של כמעט 2 פיגועים ביום, אז היום המספרים הם נמוכים יותר. הבעיה היא שהפיגועים האחרונים הם קטלניים יותר. אם עד ערב יום הכיפורים אנחנו היינו בעיקר על, חיינו בעיקר על הניסים והנפלאות, אז גם זה נגמר בשלב מסוים. והנה אנחנו מתחילים לספור גם קורבנות. אז המספרים יורדים, אבל הקורבנות עולים, ואם להודות על האמת, אני לא חושב שיש משהו נוסף שמערכת הביטחון יודעת כרגע להציע, מעבר למה שכרגע קורה בשטח. עוד כוחות, זה עוד מאותו דבר, עוד מודיעין, זה עוד מאותו דבר, עוד סיכול, עוד מעצרים, כל הדברים האלה הם עובדים, הם חשובים, הם מסכלים 10 פיגועים, אבל הם לא עוצרים את הגל הזה, וזה צריך להגיד בכנות מלאה. האם סופם של החגים, כניסתו של החורף, ימתנו את השטח? זאת שאלה טובה. הבעיה הגדולה שאני שומע ככה ביממה האחרונה במערכת הביטחון היא, שההצלחה של 2 הפיגועים האחרונים מאירה את השטח עוד יותר, מייצרת רצון לייצר פיגועי השראה ופיגועי חיקוי, וזה בדיוק החשש הגדול שהיה, שבסופו של דבר הפיגועים שלהם יצליחו, וזה עוד יותר יבעיר את השטח. עכשיו צריך לחבוט את הלהבות, וצריך לייצר איזושהי תקופה ארוכה של שקט, ואם יצליחו להגיע לזה, אז אנחנו נוכל להתחיל לדבר על סוף. אבל חייבים להודות, עם כל הכבוד ועם כל הפעילות האינטנסיבית של מערכת הביטחון, כרגע הסוף לא נראה באופק. כן, לצערנו הרב, נועם אמיר, כתב הצבאי של מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. פוליטיקה עכשיו, לפני שנעסוק בהסכם הגז, לא שזה לא פוליטי, כן? אבל פוליטיקה, 3 שבועות בדיוק ליום הבוחר, בחירות 2022. מצטרפת אלינו נועה שפיגל, כתבת פרלמנטרית של עיתון הארץ. שלום נועה. שלום, שלום. כמו שאתה אומר, ואתה צודק, הכל פוליטי, ובעיקר, בעיקר כל השיפור הזה של הסכם הגז עכשיו הוא לחלוטין, קיבל צבע פוליטי, אנחנו כבר לא זוכרים. מה פה נכון, מה לא פה לא נכון, לא יודעים כלום, כי הכל קיבל צבע של בחירות. כן, בלי הסכם הגז הזה, בלי הנושא הזה, נועה, אפשר לומר, מערכת פוליטית מאוד רדומה, מערכת פוליטית על מי מנוחות, אפשר לומר. אז כמו שאמרנו כבר בהתחלה, המערכת בחירות הזאת ארוכה, ארוכה מדי. אנחנו מדברים על זה שיצאנו לבחירות לפני הרבה מאוד זמן, עכשיו אנחנו ממש בישורת האחרונה, אבל אנחנו גם בחגים. ובחגים מתוקף העניין, עונת מלפפונים פשוט לא קורה כלום, מן הסתם, חלק מהמערכת הפוליטית הם כן שומרי מסורת בצורה ברמה כזו או אחרת מחרדים. אז כשקורה משהו, אנחנו מתעסקים במה שקורה, וכשקורה משהו בסוכה, אנחנו עוד יותר מתעסקים. אז יוצרים. כן, בדיוק. בואי תראי מה אומר היום חבר הכנסת אורי מקלב מיהדות התורה, על השותף הפוטנציאלי לכאורה, בני גנץ. הנה. וכל החיבוכים של פעם, אמרנו זה גם בשיטה אפשרויות, גנץ ולא גנץ. הגנץ של פעם זה לא הגנץ של היום. החיבורים שנעשו לקראת הבחירות האלה, כולל עם נתן כהנא וכולל עם אייזנקוט וכולל עם גדעון סער ועם לב, זה לא אותו דבר שחשבנו שפעם. חתכו את הדרך, זה או לכאן או לכאן. האם אנחנו הולכים לכדי, אם אנחנו הולכים לדרך שאנחנו נוכל לחיות חיי תורה, חיים של חינוך, של שמירת שבת, שנתן פתרון לדיור לילדים שלנו, על כל מה שאנחנו צריכים בגשמיות ורוחניות, כמו שחס וחלילה, זה על הכל.
אנחנו מקווים שהאחדות הזאת, שבאה איתה ביטוי כאן באופן מיוחד, המאמצים שנעשים פה, באמת להביא אותנו בכל אורך הדרך, בשם השם נעשה ונצליח. כן, נועה, כבר לא שותפים. כן, הרשה לי נא לקחת זאת בערבון מוגבל ברשותך. שמעתי כבר לא שותפים מספר פעמים, ואני מזכירה לך ש... מראש, בוא נזכר ככה, אתה יודע, שנות דור אחורה, משהו כמו חודש וחצי, חודשיים, יועז הנדל וצבי האוזר נשארים מחוסרי מפלגה, לאחר שכל הסיפור הזה של האיחוד בין גדעון סער לבני גנץ משאיר אותם בחוץ, ולמה הוא משאיר אותם בחוץ? בין היתר משום שהשר הנדל, שר התקשורת, איך נאמר זאת בעדינות, עשה מהלכים שהן... פחות היו אהובים בקרב הציבור החרדי, ולכן גם בתוקף כך הפך להיות מין דגל אדום כזה, גנץ ידע את זה, וזה חלק מהסיפור. ולכן הוא כרגע בלי בית פוליטי וגם לא מתמודד בבחירות הקרובות, וגנץ רוצה להשאיר את כל הדלתות פתוחות. אז פתאום עכשיו, אחרי שאנחנו רואים שהנדל, שהיה הסדין האדום, לא נמצא במפלגה הזאת, פתאום עכשיו כהנה הוא הסדין האדום, אחרי שכבר החלקנו אותו בגרון, נכון שגם הוא עשה מהלכים שלא מקובלים על החרדים, אבל היה נדמה כאילו יש פה איזושהי הליכה בין הטיפות כדי לרצות את כולם ועדיין לצאת עם משהו כן. בידיים. מזכירה לך גם שהמחנה הממלכתי מאוד מאוד ישמחו לשים ידם על הבוחרים שעדיין לא החליטו למי מצביעים מהציונות הדתית, שסמוטריץ' ובן גביר קיצוניים מדי בשבילהם, והילד השקד לא ממש מהווה בשבילם אלטרנטיבה, משום שהיא כרגע לא עוברת את אחוז החסימה, וגם לא כל כך ברור מה היא עושה, כל הזיגזגים שהיא עושה, והם רצו להוות אלטרנטיבה גם לזה, ולכן לקחו את מתן כהנה, אבל שמרו על הדלת פתוחה גם עם החרדים. ולכן אני חושבת שבסופו של דבר, אתה יודע, אנחנו באמת בתקופת מלפפונים וכל דבר כזה הופך לאמירה, אבל צריך לזכור שאולי פשוט מישהו היה צריך להוציא וגם צריך לזכור שמה שקורה לפני הבחירות, לאו דווקא מתיישר עם המציאות ביום שאחרי. נועה שפיגל, כתבת הפרלמנטרית של עיתון הארץ, תודה רבה לך. המשך חגים שמחים. מכאן להסכם עם לבנון, מצטרף אלינו בנצי רובין, כתב סרוגים, שלום. מיד הוא יצטרף אלינו, אז לפני שהוא יצטרף אלינו, נאמר לכם שמעשה היום שני הצדדים, המדינות לבנון וישראל, מחזירות לאמריקאים את התשובה שלהם לאחר תיקון הטיוטות מסוף השבוע שעבר, ושני הצדדים מרוצים על הדברים הללו. בנצי מצטרף אלינו, שלום בנצי. שלום, ערב טוב. בוא נדבר על לוחות הזמנים ומה אנחנו כן יכולים לומר על ההסכם. קודם כל, מבחינת לוחות הזמנים, אז מחר באמת בשעה 11 אמור להתכנס הקבינט, שרי הקבינט, ואז פעם ראשונה בעצם השרים שעד עכשיו תמכו, התנגדו, יוכלו באמת לדעת את הפרטים האחרונים. נתנו להם בסך הכל שעתיים וחצי, כי בשעה 1:30 כבר כל שרי הממשלה צפויים להתכנס במשרד ראש הממשלה בירושלים, ואז באמת לפיד יציג לכל השרים את הטיוטה, כפי שהגיעו אליה. צריך להגיד גם שעוד לפני כן, בשעה 10, בית המשפט אמור לקבל תשובה מהמדינה, לגבי בכלל האופציה לקדם את זה בזמן ממשלת מעבר, וזה גם איזושהי מסוכה משפטית לפני אפילו הדיון בממשלה. כן, אז זה כאמור קורה מחר, כדי לאשר את זה בסופו של דבר, אומרת היועצת המשפטית לממשלה, עורכת הדין גלי בהרב מיארה בישיבת הקבינט בשבוע שעבר, שהיא ממליצה לאור העתירות, כמו שסיפרת הרגע שמחר יש עתירה כזו, להביא את זה לאישור הכנסת, אבל זו רק המלצה. נכון, זהו, אז באמת, אני חושב שבעניין היה ששבוע שעבר, בדיון הראשוני, באמת ההסכם עדיין היה יותר כללי ולא היה את הפרטים, ולכן ליועץ המשפטית היה יותר קשה לתת דעה סופית. היא באמת המליצה מבחינה שיהיה יותר קל להגן על זה בבגץ, למרות שהיא כן אמרה באותו דיון שגם אם לא יביאו את זה להסכם הכנסת, היא תבוא ותגן על זה בבגץ. כמו שאמרנו, כבר הגישו לא מעט עתירות, ביניהם פורום קהלת ואחרים, ארגון לוי, שטוענים שבין היתר ממשלת מעבר לא מוסמכת, וגם אם מוסמכת, מדובר בעניין של שינוי גבולות, שאולי מצריך רוב של 80 בכנסת, או לפחות משאל עם, אחד מהשניים. אז בכל מקרה, לוחות הזמנים, כמו שאנחנו כולנו יודעים, גם אם יום חמישי הכנסת תפתח את הדיון בשביל רק להניח את האישור של ההסכם 14 יום לאחר מכן, מביא אותנו לסופש שלפני הבחירות. סד זמני מאוד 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 קצר לדבר כל כך משמעותי. כן, הזכרנו את היועצת המשפטית לממשלה, את הכנסת, בוא תשמע מה אומרת היום השרה, שרת האנרגיה קרין אלהרר, בנושא הזה, וגם את הביקורת על ההסכם של יושב ראש האופוזיציה, בנימין נתניהו, הנה. קודם כל, אנחנו כמו תמיד עובדים בצמוד עם הנחיות היועצת המשפטית לממשלה.
ההסכם יובא מחר גם לישיבת קבינט, גם לישיבת ממשלה, ולאחר מכן הוא נח בכנסת. במידה ותורה לנו היועצת המשפטית לפעול בצורה אחרת, אנחנו נעשה זאת. כן, זו שרה שקד על העניין הזה. בואו נראה את נתניהו, ראש האופוזיציה, ואת הגרסה בנצי, אם תרצה, השונה יותר מהדברים בשבוע שעבר, שהסכם, לא נכבד אותו, יותר נכון, הוא לא מחייב אותנו, את האופוזיציה, כשנגיע לשלטון, תשמע את הדברים הללו. במשך למעלה מעשור, הממשלות בראשותי לא נכנעו לאיומים של נסראללה, ולא קיבלנו מלחמה. עד שהגיע לפיד. תוך שלושה חודשים, לפיד נכנע כניעה מוחלטת לכל הדרישות של חיזבאללה. אנחנו נטפל בעניין זה באותה אחריות ובאותה נחישות, כפי שטיפלנו בהסכמים גרועים אחרים שירשנו מממשלות השמאל בעבר. כן, רוצה לומר, בנצי, נכבד, פשוט נטפל בזה בצורה שלנו. כן, זהו, דיוק יפה נדב, כי בעצם הוא בשבוע שעבר, או לפני כן, טען שהוא אפילו יבטל את ההסכם, היום הוא כבר מכבד וטוען שהוא ינסה לשפר אותה. אבל איך שאנחנו מדברים באמת, אנחנו רואים כרגע מודעה מלשכת ראש הממשלה, לפיד, שהוא שוחח בזמן האחרון, ממש בדקות האחרונות, עם נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, שבירך אותו. נשיא ביידן אמר אפילו לראש הממשלה, אתה עושה היסטוריה. צריך להגיד, בסוף כל התיווך הזה, כל הסכם מגיע בזכות ארצות הברית ששחת המתווך של עמוס הוכשטיין, ישראלי לשעבר, שממש ישב על זה בחודשים האחרונים והביא את הפשרות האחרונות. אז ביידן בהחלט מרוצה ודוחק בשני הצדדים לאשר את זה בסופו של דבר. כן, בנצי רובין כתב סרוגים, תהליך המרוץ לגז, מה שנקרא, יצא לדרך. תודה רבה. תודה, ערב טוב. מכאן למלחמה בין רוסיה לאוקראינה, שמשפיעה רבות על הגז העולמי, במיוחד באירופה, מצטרף אלינו נטע בר, עורך חדשות חוץ בישראל היום, שלום. שלום, שלום. ספר לנו מה קורה היום הזה, ביום יומיים שאחרי הפיצוץ המחבר בין רוסיה לחצי האי קרים, המלחמה, התקיפות הרוסיות הולכות וגוברות. כן, רוסיה מסלימה למעשה את התקיפות האוויריות שלה, כלומר לא משהו שלא ראינו בעבר, תקיפות בעזרת טילי שיוט, ועכשיו גם מלטים איראנים, על בעצם מטרות תשתיות, בעיקר תשתיות אזרחיות, במרכז אוקראינה ובמערבה, כלומר לא באזורים שנמצאים סמוך לחזית הלחימה, אלא לאזורים שממש התרגלו לשקט בחודשים האחרונים. אנחנו רואים פגיעה בתחנות כוח, אנחנו רואים פגיעה במוזיאונים, מבני ממשלה, אפילו קניונים, סניף הרומא בקניונים, באחד הקניונים המרכזיים בקייב נפגע. יש ממש הסלמה של הלוחמה, בעצם של לוחמת הטרור, מה שנקרא לה. כלומר, ניסיון לשבור את רוחם של האוקראינים להמשיך להתנגד. כן, צריך לומר, מסלימים גם בהיבט הזה, ההתקפתי, הלחימתי בתוך אוקראינה, וגם בסגירה שלהם. שבזירת הלוחמה הם בעיקר מסלימים לאחור, כי צבא אוקראינה הוא זה שבעל התנופה וזה שמתקדם בשבועות האחרונים. כן, אבל אני רוצה לומר, נטע, שבסוף הם גם מסלימים, הייתי אומר, את העניין של הסגירה שלהם, הורדת מסך הברזל, ברגע שפוטין ורוסיה מכריזים על חברת מטה של פייסבוק, אינסטגרם ווואטסאפ כארגון טרור? כן, זה כל מיני הכרזות שהן מאוד מאוד משונות ופרובוקטיביות, אבל בעצם אין בהן שום, הרשתות החברתיות האלה חסומות ברוסיה כבר מתחילת המלחמה, ולמעשה לא חוקי לגלוש בהרבה מאוד אתרים עוד לפני. זה בעצם איזשהו ניסיון בעיקר לשדר פנימה איזשהו סוג של לכידות וחדירות מטרה, בשעה שמאות אלפי אזרחים רוסים נמלטים משטחה כדי להימלט מהגיוס של משטר פוטין. נטע, כמה עולם, מערב, אירופה, עסוקים עדיין בלחימה הזו ככל שהזמן חולף ועובר? צריך להגיד שזה מעסיק אותה מאוד, ולמעשה אנחנו רואים שלמרות הלחץ של פוטין, אנחנו לא רואים איזושהי התקפלות משמעותית מצד האירופאים. למעשה רק היום גרמניה העבירה לאוקראינה מערכת מאוד מאוד מתקדמת להגנה אווירית, ראינו אותה כבר בגבול של פולין, חוצה לתוך שטח אוקראינה, ככה שהמחויבות האירופית, ואפילו שגרמניה שעשתה את זה באופן די מהוסס בחודשים האחרונים, נראית די איתנה, ככה שהניסיון הזה בעזרת מחירי הגז לנתק בין אירופה לאוקראינה לא כל כך עובד נכון לעכשיו. כן, בימים האחרונים דיברו על כך שמדינות נוספות תצטרפנה לרוסיה, כמו בלרוס לדוגמה. כן, רואים לך חיתכנות? כן, זה קורה? יש רטוריקה בכיוון הזה, כלומר, נשיא בלרוס לוקשנקו, שחייב במידה מסוימת את הכיסא שלו לוולדימיר פוטין,
מאוד מאוד נזהר להיכנס לתוך האימות הזה, כי בעצם הוא לא מוכן להקריב את הצבא שלו, שהוא בעצם מה שמבטיח את המשך משטרו במדינה. ראינו במדינה בשנת 2019 מחאות מאוד מאוד גדולות נגד שלטונו של לוקשנקו, ואם הוא יאבד את הצבא שלו בלחימה באוקראינה, הוא עלול למצוא את עצמו מודח מבית. אז גם הוא מאוד מאוד נזהר. מצד שני, הוא משחרר כל מיני אמירות מאוד מאוד, זאת אומרת שהם פרסו כוחות ביחד עם רוסיה. הוא פתח את המחסנים שלו, את הימחים, לטובת הצבא הרוסי, העביר להם טנקים, כל מיני דגמים, אבל בינתיים אנחנו לא רואים הצטרפות אקטיבית של צבא בלרוס למאמץ המלחמתי הרוסי. כן, ובואו נדבר על המאמץ לצד השני, על הסיוע לאוקראינה. היום בגרמניה שולחים מערכות סוג של כיפת ברזל לסייע להם. כן, זה בדיוק מה שהזכרתי מקודם. מערכת נונמה מאוד מאוד מתקדמת, כבר באמת עברה את הגבול אוקראינה, למעשה הגרמנים קצת התמהמהו. ולמעשה, נטו זו המדינה היחידה שבאמת אקטיבית ככה מסייעת עם כלי לחימה כאלו. ארצות הברית צריכה להעביר מנורווגיה בזמן הקרוב מערכת אפילו עוד יותר מתקדמת, ובתחום הלחימה פרופר אנחנו רואים בעצם הגברה של העברה של טילים לטווח ארוך. אנחנו רואים כל מיני סוגים שונים של סיוע שבאים לידי ביטוי מהר מאוד בחזית. כלומר, אנחנו רואים נגמשים אמריקאים באזור חרסון, באזורים שהאוקראינים כובשים מחדש, כלומר של הסיוע המערבי הצבאי יש אפקטיביות מאוד מאוד גדולה בשטח. כן, טוב, אנחנו רואים כאמור את הלחימה הזו, את קרים, את כל מה שקורה שם. נטע בר, אנחנו נשחרר אותך בשלב הזה, תודה רבה על כל המידע, תודה. כל טוב, בשמחה. נחזור להסכם הימי בין לבנון לישראל, ככל שנקפות השעות, אנחנו מקבלים עוד ועוד מידע, כאמור, לפני שעה קלה, השיחה בין ראש הממשלה לפיד לנשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, השניים משוחחים בטלפון, כאשר נשיא ארצות הברית ביידן מברך את לפיד על ההסכם ההיסטורי בין ישראל ללבנון. אומר הנשיא ביידן לראש הממשלה לפיד, אתה עושה היסטוריה, מודה לכל הצוותים, וכאמור אנחנו מציינים ומזכירים לכם שמחר הממשלה צפויה לאשר את ההסכם הזה בממשלה, וגם לאחר דיון בקבינט המדיני-ביטחוני. אנחנו מסיימים את החלק הזה שלנו כאן, וכמדי ערב עוברים למוסף היום. הנה.